מי את רוני, מה עוד את רוצה? וכמה יעדים לכבוש עדיין מנסה? התכנסנו כאן לא בטעות, אך אין לי כל מושג איך נהייתה ההיכרות. תנו לה לענות, תנו לה להסביר איך הם אוהבים מאוד את הנגד של העיר. תנו לה להוביל, תנו לו להרשים, לפתוח לה את הלב, את הפנטזיה להגשים. כאן הם נפגשו, החליפו מבטים, התחילו לפלרטט, כמה מאמים מתאימים, את האפייה נמצאו בזוגיות טובים. הנה אנו יחד כאן שמחים, היום בחתונה רוקדים. מי אתה ומה אתה אוהב? וכמה נעליים עוד צריך אתה חושב? ומה איתך עדיין ישנה? ואיך תוך חודשיים כבר הרמתם חתונה? תנו לו להסביר, תנו לו לענות, לפני קפה בבוקר לא מומלץ אליו לפנות. תנו לה ליהנות, תנו לו להפיק, את כל המלונות צריך לחנוך ולהספיק. כאן הם נפגשו, החליפו מבטים, התחילו לפרטט, כמה מאמים מתאימים, את אפי הם ימצאו בזוגיות טובים. הנה אנו יחד כאן שמחים, היום בחתונה רוקדים. גרים בבני משה אחרי כמה שנים, מזוודה אחת רק לסבלטים קצרים. בטניס מתאמנים, בטיק טוק מככבים. לא הייתה כאן שאלה, באביגדור כבר מיד ידעו ששם הם מתחתנים.